שלום וברכה, מסכת פסחים דף קי"ז, אנחנו מתחילים בשורה העליונה למעלה. בואו נזכר במשנה בדף הקודם, שאמרה שלפני שאנחנו אומרים את ההלל, אנחנו אומרים את הנוסח, לפיכך אנחנו חייבים להודות ולהלל, 3 נקודות, עד ונאמר לפניו הללויה. המילה הללויה, הגמרא רוצה עכשיו לנתח אותה. כי יש לנו דין לגבי 7 שמות קדושים, השם הקדוש ביותר זה שם יוד, ה', אחר כך ו' וה', שלא מזכירים אותו באותיותיו, נהגו, אומר הרדב"ז, להגיד יוד כ' ו' כ', מותר לכתוב אותו, אסור לאומרו, כאשר הוא כתוב בתפילה, אנחנו אומרים אדוני, הוא היה נאמר במקדש עד שלב מסוים שבו לא רצו שאנשים שאינם מעוגנים ילמדו וגם במקדש הפסיקו להגיד אותו. באותיותיו. השם השני בחשיבותו זה שם אדוני, וחמשת השמות הנוספים זה אל, אלוהים, אהיה, שדי וצבאות. 2 שמות נוספים, שאחד הוא בדיוק מה שאנחנו מדברים עליו, אלוהה שכלול בשם אלוהים, ויה שכלול ביוד קי וו קי. כל השמות הללו יש לנהוג בהם קדושה, אין להזכירם לבטלה, אסור למחוק אותם אלא לזרוק לגניזה. אמר רב חיסדא, אמר רבי יוחנן, המילים הללויה וכסיה וידידיה אחת הם, דהיינו, זה תיבה אחת, היא לא נחלקת לשניים, אז אין פה בעצם שם השם, אלא זה תיבת חול. רב אמר שהמילים כסיה ומרחביה הן אחת הם. רבא אמר שהמילה מרחביה בלבד היא תיבה אחת. נעיין בפירושו של הרשב"ם שהודפס בטעות בדף הקודם, המילה הללויה תיבה אחת היא, כמו הילול, והוא נותן דוגמה, 3 מילים, תחתייה, הגזרה והבנייה, האות א' מפנה אותנו להגאות מהר"ם רצ'נבורג שמסביר לנו, המילה תחתייה נמצאת ביחזקאל כ"ד, בעצם היה צריך לכתוב רק את המילה תחת, אלא, בדיוק כמו המילים הגזרה והבנייה שנמצאות גם הם ביחזקאל מ"א, שהיה צריך לראות כתוב הגזיר והבניין, אלא דרך הכתוב לסיים את התיבה באותיות י"ה. אז כהי גבנה, אותו דבר המילה הללויה שפה. אותו דבר המילה כסיה, ידידיה, ויקרא שמו ידידיה שנתן הנביא, קרא כן לשלמה, אז זה שם של חול, מרחביה כמו מרחב, וכמו שראינו קודם זה תיבה אחת, היא לא נחלקת לשניים, לכן היא תיבת חול. שואלת הגמרא, איבעיה להו, נשאלה להם שאלה, המילה מרחביה לרב חיסדא מאי, כי הרי רב חיסדא אמר 3 מילים, והוא לא הכניס בתוכם גם את המילה מרחביה, כמו שרב אמר, אז מה דעתו לגביה? עונה הגמרא, תקו, ראשי תיבות, תשבי את ארץ קושיות ובעיות, תשבי זה אליהו, כשהוא יבוא, הוא יפתור לנו את השאלה. איבעיה להו, נשאלה להם שאלה נוספת, המילה ידידיה לשיטת רב, מאי, מה הוא יגיד עליה? ומסביר הרשב"ם שהשאלה היא האם הוא בא לחלוק על דברי רב חיסדא או בא להוסיף עליו. ומוסיף הרשב"ם שהשאלות שלנו יהיו רק לגבי רב ולא לגבי רבא. למה? כי רבא אמר מילה אחת בלבד. הוא השתמש במילה בלבד, זה אומר שבוודאי הוא לא מתייחס למילים אחרות. עונה הגמרא, תשמע בו שמע הוכחה, דאמר רב, רב אמר את זה מפורש, שהמילה ידידיה נחלק לשניים, לפיכך המילה ידיד זה מילת חול, ויה זה קודש, ובעצם המשמעות היא ידיד השם. איבעיה להו, נשאלה להם שאלה, המילה הללויה לשיטת רב, מה יהיה הדין? אומרת הגמרא, תשמע, דאמר רב, שאמר רב, חזינה, ראיתי, תילי דבי חביבה, את ספר התהילים שהיה אצל דודי רבי חייה, דכתיב בהו שהיה כתוב בהם הללו בחד גיסה ויה בחד גיסה. דהיינו, המילה הללו בצד אחד והמילה יה בצד השני של הגיליון. וצורת הכתיבה הזאת מעידה שהמילה יה היא אכן שם קודש. אומרת הגמרא, ופליגה זה חולק על רבי יהושע בן לוי. דאמר רבי יהושע בן לוי, מה המשמעות של המילה הללויה? הללו בהילולים הרבה. ואומרת הגמרא שדברי רבי יהושע בן לוי כאן, פליג עדידי עדידי, חולקים דבריו במקום אחד, עדידי, על דבריו במקום אחר. דאמר רבי יהושע בן לוי, ב10 מאמרות של שבח נאמר ספר תהילים. באיזה 10 מאמרות? בניצוח, בניגון, במשכיל, במזמור, בשיר, באשרי, בתהילה, בתפילה, בהודעה, בהללויה. גדול מכולן זה המילה הללויה, שכולל שם ושבח בבת אחת. מפרט לנו הרשב"ם דוגמאות, תהילה, תהילה לדוד, תפילה, תפילה לעני כי יעטוף, או תפילה למשה, הודעה, הודו לשם כי טוב, שיר, זה נמצא בתורה, אז ישיר משה, אבל זה בעצם שייך להמשך הגמרא. נחזור לדף שלנו.
אנחנו רואים שלשיטת רבי יהושע בן לוי, הללויה כולל שם ושבח. אז אם ככה, אנחנו רואים שזה כן כולל שם, וממילא זה חולק על דברי רבי יהושע בן לוי, שאמר שהמילה הללויה המשמעות הייתה, הללו בהילולים הרבה. ממשיכה הגמרא. אמר רב יהודה אמר שמואל, שיר שבתורה משה וישראל אמרו בשעה שעלו מן הים. כלומר, פשוט לנו שאז ישיר משה, זה באותה שעה שהם ענו מן הים, אז הם חיברו אותו, והוא לא היה מקודם לכן. אבל השאלה שהגמרא תשאל עכשיו, לגבי הלל שאנחנו אומרים בראש חודש וימים טובים, מי תיקן אותו ומתי תיקנו אותו? ששואלת הגמרא, והלל זה, מי אמרו? עונה הגמרא, נביאים שביניהם תיקנו להם לישראל, שיהיו אומרים אותו על כל פרק ופרק והכל צרה וצרה שלא תבוא עליהם. המילים שלא תבוא עליהם הכוונה בסגין האור, צרה שבאה עליהם, וליך שנגאלים, אומרים אותו על גאולתן. מביאה הגמרא ברייתא תניא, היה רבי מאיר אומר, כל תושבחות האמורות בספר תהילים, כולם דוד אמרם. ומה ההוכחה שלו שנאמר, קלו תפילו דוד בן ישי, אל תקרא קלו, אל תגיד את המילה קלו מלשון נגמרו, אלא מה זה קלו? כל אלו, זאת אומרת את כל מה שנאמר פה דוד אמרם. לגבי מה שאמרנו הלל זה מי אמרו, רבי יוסי אומר שאלעזר בני אומר שמשה וישראל אמרו בשעה שעלו מן הים, וחלוקים עליו חבריו שהם אומרים לומר שדוד אמרו. ואומר רבי יוסי, נראים דבריו של הבן שלי אלעזר מדבריהם של חבריו. למה? אפשר ישראל שחטו את פסחיהם ונטלו ללוויהם ולא אמרו שירה כל השנים האלה עד שבא דוד ואמר את זה? אז בהכרח שמי שתיקן את ההלל זה אותם נביאים שהיו כבר בשעת יציאת מצרים. דבר אחר, הוכחה אחרת, פסלו של מיכה עומד בבכי וישראל אומרים את ההלל? מביא הרשב"ם שני פירושים לגבי פסלו של מיכה עומד בבכי. פירוש ראשון, בכי זה שם מקום שבימי דוד היה, דכתיב בעד גלות כל הארץ, כן, שעד אז עמד פסל מסחה, אז אי אפשר לומר שישראל היו אומרים עלי, שבהלל כתוב, כמו הם יהיו עושיהם, אז מה, הם יגידו את זה על עצמם כשהם עובדים עבודה זרה? לכן ודאי שאת הנוסח הזה חיברו ביציאת מצרים אחרי קריאת ים סוף. ושוב לא פסק, זה פירוש ראשון. ולי נראה, אומר הרשב"ם, שבכי זה כינוי לגנאי, כלומר, הוא עומד בשמחה, שוב, לשון סגי נהור, הפסל עומד והוא עומד בשמחה, כי אף אחד לא עושה לו שום דבר. זאב וילנאי רצה לזהות את המקום של פסל מיכה יחד עם החן שנקרא אלובן שנמצא מתחת למעלה לבונה, כאן צילום שלו מ-1912, כאן צילום איך שהוא נראה כיום. ממשיכה הגמרא בענייני מזמורי התהילים, תנו רבנן של רבותינו, כל שירות ותושבחות שאמר דוד בספר תהילים, רבי אליעזר אומר כנגד עצמו אמרן, זאת אומרת אירועים שקרו לדוד עצמו, רבי יהושע אומר כנגד ציבור אמרן, זאת אומרת, מסביר הרשב"ם, כנגד כנסת ישראל שהתנבא על גלותן והתפלל עליהן, דהיינו לעתיד לבוא. וחכמים אומרים, יש מהם כנגד ציבור ויש מהם כנגד עצמו. האמורות בלשון יחיד כנגד עצמו, והאמורות בלשון רבים כנגד ציבור. ניצוח וניגון, כמו מזמורים שמתחילים למנצח בנגינות, זה לעתיד לבוא. לעומת זאת, משכיל על ידי תורגמן. דהיינו, מזמורים שמתחילים משכיל, משכיל לדוד, זה נאמר למישהו אחר, והוא השמיע את זה לרבים. מזמורים שמתחילים לדוד מזמור, מלמד ששרתה עליו שכינה, ואחר כך הוא אמר את השירה. לעומת זאת, מזמורים שמתחילים מזמור לדוד, מלמד שאמר שירה, ואחר כך שרתה עליו שכינה. ללמדך, שאין השכינה שורה, לא מתוך עצלות ולא מתוך עצבות, ולא מתוך שחוק, ולא מתוך קלות ראש, ולא מתוך דברים בטלים, אלא מתוך דבר שמחה של מצווה, כמו שהיה עם אלישע, שנאמר, ואתה, קחו לי מנגן, והיה כנגן המנגן, ותהי עליו יד השם. שגם אלישע שכעס על מלך ישראל שהיה רשע ורצה שהוא יתנבא, היה צריך קודם שינגנו לו ורק אחר כך הוא יכל להתנבא. אמר רב יהודה אמר רב וכן לדבר הלכה, שגם לדבר הלכה צריך מצב רוח טוב כמו שהגמרא עוד רגע תפרט. אמר רב נחמן וכן לחלום, דהיינו שאם אדם הולך לישון מתוך שמחה אז הוא גם יחלום חלומות טובים. שואלת הגמרא, איני? מה, באמת אתה אומר שלדבר הלכה צריך מצב רוח של שמחה? והאמר רב גידל אמר רב, כל תלמיד חכם יושב לפני רבו, ואין שפתותיו נוטפות מור תיכוונה. והמקור לדבריו שנאמר, שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר. פשט הפסוק, הדיבורים של הקדוש ברוך הוא, שפתותיו, הם כמו שושנים. יש להם ריח טוב של שושנים, הם נוטפות מור עובר, יש להם ריח של בוסם, אבל הוא דרש, אל תקרא שושנים,
אלא שפתיים ששונים, דהיינו שלומדים. ואותו דבר, אל תקרא מור עובר, שזה עניין של בסמים, אלא מר עבר, ויש מי שגורס מר בוער, דהיינו שהשפתיים של מי ששונה, אם הוא לא במצב של מרירות מחמת אימת רבו, אז תכוון השפתותיו. אז איך אתה אמרת, וכן לדבר הלכה שצריך מצב רוח של שמחה? עונה הגמרא, לא קשה, לא קשה. הא ברבא, הא בתלמידא. התלמיד עליו נאמר, אל תקרא שושנים אלא ששונים, ואותו דבר לגבי לא מור עובר אלא מר עובר, ולעומת זה על הרב, הוא צריך לשהדבריו שלו היום משום שמחה. והיא ביתימה, או תשובה נוספת, אם תרצה תאמר, הא והא ברבא, שני הדברים נאמרו ברב, ולא קשה, אין סתירה, למה? הא מקמדה בתח, זה לפני שהוא פותח את הלימוד, והא לבטר תפתח, והפסוק השני מדבר אחרי שהוא פתח את הלימוד. כי הא כמו זה שרבא מקמי דה פתח לו לרבנה, לפני שהוא לימד את החכמים, הוא אמר מילתא דה בדיחותא ובדחו רבנן, אז הוא קודם מה שנקרא שבר את הדיסטנס, נפתחו ואז כולם צחקו, אבל אחר כך התחיל השיעור, ולבסוף הוא עצמו יטיב באימתה, הוא פתח בשמעת את ה... הוא נכנס למצב של אימה, ואז הוא התחיל ללמד. תנו רבנן. חוזרת הגמרא לעניין הלל. הלל זה מי אמרו? רבי אליעזר אומר, משה וישראל אמרו בשעה שעמדו על הים. הם אמרו, לא לנו השם, לא לנו, שזה תחילת הפרק השני שם בהלל, ומשיבה רוח הקודש ואמרה להם, בוא נקרא את הפסוק בפנים, פסוק מישעיהו, למעני למעני אעשה, כי איך יחל וכבודי לאחר לא אתן. דהיינו, אתם מבקשים שאני אעשה את זה בשבילכם, ואכן אני עושה את זה למעני. רבי יהודה אומר, דעה שנייה, שיהושע וישראל אמרו בשעה שעמדו עליהם על חקנן, ואז הם אמרו לא לנו לא לנו, ומשיבה להם אותו דבר כמו שראינו. רבי אלעזר המודעי אומר, שדבורה וברק אמרו בשעה שעמד עליהם סיסרא במלחמה, הם אמרו לא לנו, ורוח הקודש משיבה ואומרת להם, למעני למעני אעשה. דעה נוספת, רבי אלעזר בן עזריה אומר, שחזקיה וסיעתו אמרו בשעה שעמד עליהם סנחריב, הם אמרו לא לנו לא לנו, ומשיבה להם רוח הקודש, למעני למעני. רבי עקיבא ואומר שחנניה מישאל ועזריה אמרו בשעה שעמד עליהם נבוכדנצר הרשע זרק אותם לכבשן האש, הם אמרו לא לנו ומשיבה להם רוח הקודש למעני למעני. רבי יוסי הגלילי אומר שמרדכי ואסתר אמרו בשעה שעמד עליהם המן הרשע, הם אמרו לא לנו ומשיבה להם הרוח וכו'. חכמים אומרים, נביאים שביניהם תקנו להם לישראל שיהיו אומרים אותו על כל פרק ופרק ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהם, כמו שאמרנו זה לשון סגי נאור, שלא תבוא עליהם לישראל, וליך שלי נגלין אומרים אותו על גאולתן. חוזרת הגמרא לעניין המילה הללויה. אמר רב חיסדא, המילה הללויה היא תמיד שייכת לסוף פרקה, לסוף הפרק שהיא סיימה אותו. רבא בר אבונה אמר שהמילה הללויה היא תמיד ראש פרקה, היא תמיד ראש הפרק הבא. אמר רב חיסדא, חזינה לו לטילי, ראיתי את ספר התהילים, דבי רב חנין ברב, דכתיב ברור שהיה כתוב בו את המילה הללויה באמצע פרקה, באמצע שבין הפרקים. למה? אלמה, תאמר, מספקה לי. על זה בדיוק היה להם את הספק אם זה שייך לקודם או לאחר כך. אמר רב חנין ברב, הכל מודים לגבי מזמור קוף ממה, בתהילת השם מדבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, שהמילה הללויה דבטרי שמופיעה אחריו היא ראש פרקה, היא ראש הפרק הבא. באופן הבא, היא שייכת לקוף ממה. ומזמור קוף יוד בית שמסיים בפסוק רשע יראה וכעס, שיניו יחרוק ונמס, תאוות רשעים תובד, המילה הללויה דבטרי שמופיעה אחריו היא ראש פרקה, היא ראש קוף יוד גימל. וגם לגבי מזמור קוף למד ה' שכתוב שם ושעומדים בבית השם, אז המילה הללויה דבטרי שמופיעה אחריו היא ראש פרקה. קראי, דהיינו בעלי המקרא, והכוונה לאותם אנשים שהם בקיעים בפיסוק ובתאמים, הם היו מוסיפים אף את אלו הפסוקים. כתוב מנחל בדרך ישתה על כן ירים ראש, אז המילה הללויה דבטרי שמופיע אחריו היא ראש פרקה, היא ראש הפרק הבא. והפסוק ראשית חוכמה יראת השם שכל טוב לכל עושיהם, הללויה דבטרי, הללויה שמופיע אחריו היא ראש פרקה, היא ראש הפרק שמופיע אחריו. אומרת הגמרא, נעימה כתנאי, אולי נאמר שזה כמו מחלוקת התנאים הבאה ששנינו במשנה. עד איכן הוא אומר, בית שמאי אומרים עד אם הבנים שמחה, ובית הלל אומרים עד חלמיש למיין ומיים. לעומת זאת ותניה אידך וברייתא אחרת אומרת את אותו דבר בנוסח אחר. עד איכן הוא אומר, בית שמאי אומרים עד בצאת ישראל ממצרים, ובית הלל אומרים עד לא לנו השם לא לנו.
מבחינת התוכן, גם המשנה שלנו וגם הברייתא סוברים שלפי בית שמאי אומרים לפני הסעודה רק את הפרק הראשון של ההלל, ולפי בית הלל סוברים שאומרים את שני הפרקים הראשונים. אז למה המשנה והברייתא אומרים פסוקים שונים? הפכנו דף. מי לאו באקא מפלגי? האם לא בזה הם נחלקו? למאן דאמר, מי שאומר עד אם הבנים שמחה, שזה המשנה שלנו, הוא סבר שהמילה הללויה זה ראש פרקה, זה ראש הפרק הבא, ולכן הוא אמר, אומרים עד המילים אם הבנים שמחה. לעומת זאת בברייתא, מאן דאמר שאומרים עד בצאת ישראל, כי הוא סבר שהמילה הללויה היא סוף פרקה, היא שייכת לסוף הפרק הקודם, ולכן הוא אמר שאומרים עד בצאת ישראל ממצרים. דוחה הגמרא ומסבירה לפי כל אחת מהדעות שראינו. רב חיסדא מתארץ לטעמי, הוא מתארץ לפי טעמו. דכולי אלמא שכולם סוברים סברי שהללויה באמת משמש כסוף פרקה. מאן דאמר דהיינו הברייתא שציינה עד בצאת ישראל שפיר. היא נוקטת את המינוח הנכון בגלל שהמילה הללויה הייתה שייכת לפרק שאותו כן אומרים. ומאן דאמר והמשנה שלנו שנקטה את המילים עד אם הבנים שמחה, הוא התכוון עד ועד בכלל. דהיינו כולל את המילה הללויה. דוחה את זה הגמרא ושואלת ונימס שיאמר עד המילה עד הללויה, וכי תימה ואולי תאמר דלא ידעינן הללויה, אם היית נוקט המילה הללויה אז לא היינו יודעים לאיזה מזמור אתה מתכוון, אז אם כך ונימה ונאמר הללויה של אם הבנים שמחה, תגיד את הנוסח הזה. לכן נשארת הגמרא בקשיה על דברי רב חיסדא. מצד שני רבא בר אבונה גם הוא מתרץ לטעמי, דכולי אלמא שכולם סוברים שהמילה הללויה היא רש פירקה, ולפי זה המשנה שלנו מאן דאמר עד אם הבנים שמחה שפיר, הוא אומר את הניסוח הנכון, כי באמת עד אם הבנים שמחה בלי המילה הללויה. לעומת זאת מאן דאמר הברייתא שהיא אומרת עד בצאת ישראל, כי הוא סבר עד, מה זה? עד ולא עד בכלל, וממילא לא רצה להגיד את הפרק הראשון כדי שלא תטעה ותחשוב שעד הפרק הראשון לא כולל אותו. שואלת הגמרא גם על זה ונימה, אז תאמר את המילים עד הללויה, וכי תימה ואולי תאמר שלא אמרנו את זה, למה דלא ידין ענני הללויה, אז אם ככה ונימה ונאמר עד הללויה שבצאת ישראל, ואכן הגמרא נשארת בקשיה גם על הדעה של רבא בר אבונה. ממשיכה הגמרא ציטוט מהמשנה וחותם בגאולה. אמר רבא, קריאת שמה והלל, הניסוח שמברכים בו זה גאל ישראל. לעומת זאת, הברכה ב-18, דצלוטה, דהיינו בתפילה, גואל ישראל. מה הייתה? מה המשמעות של ההבדל בניסוח? דרך מינינו. בתפילה זה בקשת רחמים, ואנו מתפללים על העתיד. כאין שינוי זה, אמר רב זיירא, דקידושה, בקידוש אנחנו אומרים, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. לעומת זאת, דצלוטה, בתפילה אנחנו אומרים, קדשנו במצוותיך, במובן של הווה. ושוב, מה הטעמה? מה הטעם? דרך מינינו. לפי שאנו אומרים אותה באמצע תפילה, אז ראוי לאומרה בלשון בקשה. ובעניין הקידוש, אמר רב אחא בר יעקב, וצריך שיזכיר יציאת מצרים בקידוש היום. למה? כי כתיב הכה למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, וכתיב הטעם זכור את יום השבת לקדשו. נקטה התורה את הלשון לזכור כדי להגיד לך שלגבי הקידוש בין בקוס בין בתפילה של שבת צריך להזכיר את יציאת מצרים, ואנחנו לומדים את זה בגזרה שווה לענייני פסח, ושאר המועדים לומדים בלימוד בממצינו מפסח. ממשיכה הגמרא לדון על שינויי נוסח. אמר רבא בר שילא, דצלוטה בתפילה אנחנו אומרים מצמיח קרן ישועה, לעומת זאת דאפטרתא בברכת ההפטרה אנחנו אומרים מגן דוד. אומר הרשב"ם, במסכת סופרים שנינו שבברכות ההפטרה אומרים מגן דוד, ובתפילה שייך לומר יותר את המילים מצמיח קרן ישועה. למה? כי זה עניין של בקשה, של רחמים, אנחנו מבקשים שיצמיח קרן ישועה לישראל. ורבנו שלמה, זאת אומרת רש"י, הוא היה אומר שגם לא שייך לומר בתפילה את המילים מגן דוד, כי כבר אמרנו מגן אברהם, ולא חותמים באותה לשון פעמיים. מביאה עכשיו הגמרא את המקור לעניין מגן דוד. כתוב, ועשיתי לך שם גדול כשם הגדולים. תני רב יוסף, זהו שאומרים מגן דוד. מסביר הרשב"ם, נתן הנביא אמר לדוד כן, מפי הקדוש ברוך הוא, שכשם שחותמים במגן אברהם, כך יחתמו במגן דוד. הגדולים, הכוונה, אברהם, יצחק ויעקב. ששלושתם נזכרים בברכת אבות. דוד שהוא יחיד, אז יש לו ברכה קבועה, עבורו שחותמים מגן דוד.
ואם הזכרנו פסוק מהנביא, עכשיו מביאים פסוק מהתורה. אמר רבי שמעון בן לקיש, ואשך לגוי גדול, זהו שאומרים אלוהי אברהם, ואברכך, זהו שאומרים אלוהי יצחק, ואגדלה שמך, זהו שאומרים אלוהי יעקב. יכול יהיו חותמים בכולם? תלמוד לומר, והיה ברכה, דהיינו, בך חותמים, ואין חותמים בכולם, וזה מה שאנחנו מסיימים בברכת אבות, מגן אברהם. ממשיכה הגמרא, אמר רבה, אשכחיתנה, מצאתי, לסווה דה פומפדיטה, לזקנים של פומפדיטה, דייתוי וכאמרי, שישבו ואמרו את ההלכה הבאה. בשבתה, בין בצלותה, בין בקידושה, דהיינו, ביום השבת, בין בקידוש, בין בתפילה, מקדש השבת, לעומת זאת, ביום התווה, ביום טוב, בין בצלותה, בין בקידושה, בין בתפילה, בין בקידוש, מסיימים, מקדש ישראל והזמנים, ואמינה לו אנה, ואומר רבה להם, אדרבה, הפוך, דצלותה, בין בשבתה, בין ביום התווה, דהיינו, בתפילה, בין בשבת, בין ביום טוב, צריך לסיים, מקדש ישראל, לעומת זאת, בקידושה, בקידוש זה מתחלק, דשבתה, מקדש השבת, ובקידוש ביום התווה, מקדש ישראל והזמנים, ואנה אמינה טעם עדידי, וטעם עדידייכו, ואני אגיד לכם, גם את הטעם שלי, וגם את הטעם שלכם, טעם עדידייך הוא הטעם שלכם, כי שבת דקביעה וקיימה. שבת היא קבועה מששת ימי בראשית, היא לא תלויה בקביעות החודש. ולכן, בין בצלותה ובין בקידושה, בין בתפילה, בין בקידוש היום, חותם מקדש השבת. לעומת זאת, יום התווה, יום טוב, די ישראל הוא דקו אלי. ישראל הם זה שקובעים את העיתוי שלו. למה? דקמאברי ירחי וקבי לשני. שהם מעברים את החודשים וקובעים את השנים, הכוונה שהם קובעים האם החודש הוא יהיה 29 או 30 יום, ולעניין השנים, האם השנה תהיה פשוטה או מעוברת, אז צריך לחתום מקדש ישראל והזמנים, עד לכאן הטעם של סווה דה פומפדיטה. טעם עדידי, והטעם שלי אומר רבה, צלותה בתפילה דברבים איתה. שהיא נאמרת ברבים בציבור, אז משום כבוד הרבים הוא אומר את הנוסח מקדש ישראל. אבל קידוש היום שהוא ביחיד איתה, שהוא נאמר לא בציבור אלא ביחידים, אז בשבת הוא אומר מקדש השבת, וביום טוב הוא אומר מקדש ישראל והזמנים, ודוחה הגמרא את דבריו של רבה, ולא היא צלותה ביחיד מילי תימה, האם אין תפילה שהיחיד מתפלל לבד? והפוך, וקידושה ברבים מילי תימה, והאם לא יוצא מצב שבו עושים קידוש בציבור? ולכן בגלל שתפילה וקידוש נאמרים בין ברבים בין ביחיד, הגמרא תומכת יותר בדעה של סווה דה פומפדיטה. לעומת זאת, ורבה מה הוא סבר? סבר זיל בתר עיקר. לך אחרי עיקר התקנה, ועיקר התקנה זה שתפילה זה בציבור וקידוש זה ביחיד. מספרת הגמרא, אולה בר רב נחית קמי ירד לפני דרבה. הביטוי שירד לפני, הכוונה היא שהוא היה שליח ציבור. שליח הציבור בבתי הכנסת שלהם היה במקום נמוך יותר משאר הקהל, על בסיס הפסוק בתהילים, ממעמקים קראתיך השם, והוא אמר כסווה דה פומפדיטה, ולא אמר לי, ורבה לא אמר לו, ולא מידי, הוא לא הגיב למה שהוא עשה. הוא מסיקה הגמרא, אלמה, אז תאמר, הדר בי רבה, שרבה חזר בו, והסכים לפסיקה של סווה דה פומפדיטה. ממשיכה הגמרא, רב נתן אבו דרבונה, ברי דרב נתן, נחית קמי דרב פאפה, וגם הוא אמר, כסווה דה פומפדיטה, ושבחי רב פאפה, ושרב פאפה שיבח אותו. אז הגיב על זה, אמר רבינה, אנא איקלה לסורה, אני הזדמנתי לסורה, קמי דמרי מר, לפני מרי מר, ונחית קמי וירד שם איזה שלוחה דציבור החזן שאמר כסווה דה פומפדיטה, וזה לא היה מנהג המקום, ואבו משתקה לכולי אלמה, וכל הציבור התחיל לצעוק עליו ולשתק אותו. אמר להו, הגיב על זה מרי מר, שהיה אמר הדאטרה, שבקו, תעזבו אותו, למה? הלכת כסווה דה פומפדיטה, הלכה כמו סווה דה פומפדיטה, כמו שאותו חזן עושה, ומאותו זמן לא אבו משת כולי, ואכן בעצם אנחנו נוהגים כמו סווה דה פומפדיטה. עד לכאן דף קוף יוד זין.